יש לי שלושה נכדים, רביעי בדרך, ובדרך כלל במהלך כל השנה יש שני נכדים שגרים בירושלים. אני נוסעת לירושלים אחרי עבודה, מביאה אותם למעלה אדומים, עושים כיף עם סבתא עד הערב, או שישנים אצלי או שבאים לקחת אותם. בדרך כלל הנכדה הראשונה מילה, שפה לידי, כי היא יותר בוגרת, אז היא ישנה אצלי, ובחופשה היא מגיעה איתי לעבודה. אז אנחנו מציירות, משתעשעות, זה לא ממש לבוא לעבודה, אבל היום הסבתות גם יותר צעירות, ברוחן, בנפשן. ואני חושבת, הן פחות עוזרות, כי אנחנו גם עובדות. כל הסבתות כמעט עובדות. פחות או יותר פעמיים בשבוע. ואת חושבת שזה מספיק זמן או... זה ממש מספיק, כן. יש הרבה זמנים. אני מטפלת על הנכדים שלי, אבל אני ממש לא מטפלת על החינוך, על ה... לא, ממש לא. לא אכפת לי. אני מפנקת אותם, ממש מפנקת אותם, ולא אכפת לי. לא אכפת לי מה אמא או אבא אומרים. אני הכי אוהבת האהבה שילדים, הקשר שיש לנו, ממש יפה מאוד. היה לי קשר כזה עם סבתא שלי, אמא של אמא, לא עם הסבא שלי, אבל עם סבתא כן. ממש קשר חזק. ולישון במיטה. של סבתא? במכוניות, ברכבות וזהו. שלום. שלום, נריו. אני אוהב